שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של פתרון בעיות. ואני רוצה להתמקד בהיבט מאוד ספציפי של פתרון בעיות, והוא ההיבט של זה שלפעמים בן אדם בטוח שאין פתרון לבעיה שלו, ואף על פי כן יש פתרון לבעיה שלו. וכי הרבה פעמים בן אדם מגיע, יש לבן אדם איזה בעיה, ולכל אחד מהחיים שלו יש בעיות כאלה ואחרות, והאדם מנסה לפתור את הבעיה שלו ולא מצליח. ויש מצבים שבהם האדם ממש מנסה לפתור את הבעיה ולא מצליח, והאדם מגיע למצב שבו הוא בטוח שאין פתרון לבעיה שלו. ועכשיו אני רוצה לחדש ולומר, לפני שנדבר על עיקר העניין, אני רוצה לחדש ולומר שאם האדם היה בטוח באמת שאין פתרון לבעיה שלו, הוא לא היה סובל. בעיה קיימת רק כאשר האדם חושב שאין פתרון לבעיה שלו, והוא עדיין מאמין שאולי יש פתרון לבעיה שלו, עדיין מקווה שיש פתרון לבעיה שלו, כי הסבל הוא לא נוצר בגלל הבעיה. הסבל נוצר בגלל שיש מצב שהאדם רוצה לשנות אותו. עכשיו, אם האדם היה בטוח ב-100% שהוא לא יכול לשנות את המציאות בשום צורה, ממילא הרצון שלו לשנות את המציאות היה נעלם, וממילא לא הייתה לו שום בעיה. הבעיה היא כאשר האדם אומר לעצמו שהוא לא יכול לשנות את המציאות, ואף על פי כן בתוך תוכו הוא כן חושב שאולי בטעות יש משהו שיכול לגרום לו כן לשנות את המציאות, ומכך בעצם נוצר הסבל מהקונפליקט שבין אני לא יכול לשנות לבין אני חושב שאולי אני כן יכול לשנות, ואז ממילא נוצר פה את הקונפליקט ונוצר את הבעיה. ומה שבעצם אני רוצה לומר זה שגם כאשר נדמה לאדם שאין פתרון לבעיה שלו, האדם תמיד צריך להצמד אל האמת, ולהצמד אל האמת פירושו של דבר זה שכאשר האדם מנסה 1,000 פעם, 2,000 פעם, 10,000 פעם, 1,000,000 פעם למצוא פתרון לבעיה ולא מצליח, הדבר היחיד שהאדם יכול לדעת מכך זה שהוא לא הצליח לפתור את הבעיה. זאת אומרת, זה ש1,000 פעם ניסית לפתור בעיה ולא הצלחת לפתור אותה, זה לא אומר שאין פתרון לבעיה. זה אומר שאתה 1,000 פעם ניסית לפתור את הבעיה ולא הצלחת, אבל מכך שלא הצלחת לפתור בעיה, מכך אתה לא יכול להשיג שאין פתרון לבעיה, כי יש בעולם שלנו הרבה מאוד סוגים של בעיות שהאדם מנסה לפתור אותם ולא מצליח, והאדם נדמה לו שבגלל שהוא לא הצליח אז אין אפשרות לפתור את הבעיה. ומה שאני בעצם מנסה לחדש או לחדד ולהבהיר זה שאדם צריך להיות אמיתי, ולהיות אמיתי פירושו שאדם צריך להודות על האמת, והאמת היא שזה שניסית 1,000 פעם למצוא פתרון לבעיה ולא הצלחת, זה לא אומר שאין פתרון. וזה שכולם ניסו למצוא פתרון ולא הצליחו, זה לא אומר שאין פתרון. זה אומר שכולם ניסו ולא הצליחו, שכולם ניסו בכמות מסוימת בכמות מסוימת של מאמץ ולא הצליחו. אבל האדם תמיד צריך לזכור שזה שהוא ניסה ולא הצליח, זה אומר רק דבר אחד, שהוא ניסה ולא הצליח. או שעד כה, או שהוא ניסה ועד כה הוא לא הצליח. כי הצרה של האדם נובעת כשהוא משקר את עצמו, שהוא מנסה, לא מצליח, ואז הוא אומר אין פתרון. אבל מי אמר לך שאין פתרון? אתה מקסימום יכול להוכיח שאתה לא מצאת את הפתרון. אתה מקסימום יכול להיות בטוח שאתה לא מצאת את הפתרון. אבל מכאן ועד להיות, להגיד שאין בכלל פתרון, זה רק שקר, זה לא מעבר לשקר. ואם במשפט אחד צריך להגיד לגבי נושא של איך למצוא פתרון לבעיות, אז הדרך למצוא לפתרון בעיות לבעיות פתרון זה לדעת שחוקרים את השורש. זאת אומרת, כל בעיה יש לה שורש. ברגע שיש לבן אדם איזה בעיה, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות לחקור את השורש של הבעיה. מה זאת אומרת לחקור את השורש של הבעיה? הכוונה היא שכשיש לבן אדם בעיה, אז במקום לרוץ ולנסות למצוא פתרונות, במקום זה האדם צריך לנסות להתבונן על הבעיה עצמה. בן אדם צריך לנסות להסתכל לבעיה בעיניים ולנסות להבין מה השורש של הבעיה. מה אותו דבר שבו תלויה הבעיה? מה אותו דבר שאלמלא הוא לא הייתה בעיה? והאדם פשוט צריך לחפש את האמת ולשאול את עצמו מה האמת, האם הבעיה הזאת היא אמיתית או לא. ומי שרוצה שנלך לשורש העניין, השורש שלנו די פשוט. כל הבעיות של האדם בחיים הם אף פעם לא בגלל המציאות. כל הבעיות של האדם בכל הסוגים באשר הם, הבעיות הם תמיד אך ורק בחוויה של האדם את המציאות. כי האדם יש מציאות והאדם לא רוצה את המציאות, ולכן האדם מרגיש רע. ותמיד הבעיה זה מתוך האדם עצמו, ואף פעם זה לא מתוך המציאות. ובעצם זה אומר שהבעיה זה תמיד בהתנגשות בין האדם לבין המציאות. והפתרון, מי שרוצה את הפתרון לכל הבעיות בעולם, התשובה היא די פשוטה, ללכת על העניין של הרצון. ולאדם צריך לחקור במה תלויה הבעיה. הבעיה תלויה בכך
שיש מציאות שאני לא רוצה אותה. זאת אומרת שאילו המציאות הייתה משתנה, או אילו הייתי רוצה את המציאות, לא הייתה בעיה. ואיך אני יכול לרצות את המציאות? יש נוסחה אידיאלית מוחלטת שתמיד עובדת. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, בסופו של דבר הוא יגיע להשתוות הרצון עם המציאות וירצה את המציאות כפי מה שהיא. בן אדם שיש לו כל בעיה צריך לשאול את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה. ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים ולא יקבל את זה כמובן מאליו שהוא רוצה, הוא ישאל את עצמו למה אני רוצה את הדבר הזה. אם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לנקודה שבה הרצון שלו אחד עם המציאות. ואז במילה לא תהיה שום בעיה. ופה בעצם נתנו את הפתרון הכללי לכל הבעיות. אבל אף על פי כן, ברמה הפרטית יותר, כשיש לבן אדם בעיה בכל תחום בחיים, הבן אדם צריך לזכור שזה שהוא לא מצליח למצוא פתרון לבעיה, זה לא אומר שאין פתרון. זה אומר שהוא כרגע לא הצליח. ואם יש בעולם דברים שאדם לא מבין אותם, זה לא אומר שאי אפשר להבין אותם. זה אומר שאתה כרגע לא הבנת אותם. אולי אפשר להבין אותם, ורק אתה כרגע לא מבין אותם. והמסר המרכזי, אחד, שאותו אני רוצה להבהיר הוא פשוט, תהיה אמיתי. וזה שלא מצאת פתרון, זה לא אומר שאין פתרון. זאת אומרת שאתה עד כה לא מצאת את הפתרון, ולכן אם חשוב לך תמשיך לחפש. אם לא בא לך לחפש אל תחפש, אבל לפחות תדע את האמת. תדע שזה שלא מצאת פתרון, זה לא אומר שאין פתרון. זאת אומרת שאתה עד כה לא מצאת פתרון. ושיהיה לכולם המשך יום של פתרונות. תודה.